נדבי, בוא תראה מה עשיתי היום בעבודה, תראה. וואו, איזה מגניב זה! נכון? נכון. זה אני רוצה שזה יהיה יותר מהר. יותר מהר מזה? כן. אוקיי, אז בוא נלמד על קצב תגובה. מוכן ללמוד? כן! יש! בסרטון הבא נלמד על קצב תגובה. קצב תגובה מוגדר כשינוי בריכוז המגיבים או התוצרים ביחידת זמן. דמיינו לרגע שתי ביצים. מהן ניתן להכין חביתה אחת בכל 3 דקות. אם נגדיל את קצב התגובה, נוכל ליצור באותן 3 דקות יותר חביתות. שימו לב שבמהלך התרחשות התגובה, כמות המגיבים, הביצים לצורך העניין, יורדת, וכמות התוצרים, החביתות, עולה. ככל שהשינוי במגיבים או בתוצרים באותה יחידת זמן גדול יותר, כך קצב התגובה גדול יותר. כדי להבין מה משפיע על קצב תגובה, ראשית נבין איך תגובה מתרחשת. נדגים את זה על התגובה הפשוטה במימן גזי, מגיב עם כלור גזי, ונותן 2 מולקולות מימן כלורי, גם כן במצב צבירה גז. התנאי הבסיסי ליצירת התוצר הוא שמולקולות המגיבים יתנגשו. ואם ההתנגשות היא בזווית הנכונה ובאנרגיה הנכונה, נוצר תצמיד משופעל. וואו. תצמיד משופעל הוא חלקיק לא יציב ובעל אנרגיה גבוהה, ולכן הוא מתפרק בקלות. הוא יכול להתפרק כך, ולחזור למגיבים. להתנגשות כזו נקרא התנגשות לא פוריה, כי לא קרה בה שום דבר חדש. אבל הוא גם יכול להתפרק כך, ואז קיבלנו את התוצר, כלומר חומר חדש. להתנגשות כזו נקרא התנגשות פוריה. אם נגדיל את מספר ההתנגשויות הפוריות ביחידת זמן, נגדיל את קצב התגובה. כדי שיווצר תצמיד משופעל, נדרשת אנרגיה. אנרגיה זו נקראת אנרגיית שפעול, והיא לעתים זו שמונעת מתהליכים להתרחש באופן ספונטני. זה מעין מחסום אנרגיה שמגיבים צריכים לעבור כדי שתגובה תתרחש. גפרור למשל לא נדלק מאליו, הוא זקוק לאנרגיה. חיכוך קצה הגפרור בקופסה מקנה לו את אנרגיית השפעול, ולכן הוא נדלק. אנרגיית שפעול קיימת בתגובה אקסותרמית וגם בתגובה אנדותרמית. בתגובה אקסותרמית אנרגיית המגיבים גדולה מאנרגיית התוצרים, אבל המגיבים צריכים ליצור את התצמיד המשופעל בכדי להפוך לתוצרים, ולכך דרושה אנרגיה, וזוהי אנרגיית השפעול. אנרגיית השפעול היא האנרגיה מהמגיבים ועד לתצמיד המשופעל, הן בתגובה האקסותרמית והן בתגובה האנדותרמית. כיצד נוכל אם כך להגביר את קצב התגובה? הדרך הראשונה היא הגדלת ריכוז המגיבים. ככל שיהיו יותר מגיבים, יהיו יותר התנגשויות ביחידת זמן. ואם יש יותר התנגשויות, אז גם יהיו יותר התנגשויות פוריות באותה יחידת זמן. כלומר, באותה יחידת זמן נקבל יותר תוצרים. הדרך השנייה היא הגדלת שטח פנים. אם למשל נרצה לטגן את תפוח האדמה הזה, לא רצוי לקחת תפוח אדמה שלם, עד שהבפנים שלו יעבור טיגון, החלק החיצוני כבר יישרף. כדי שכל תפוח האדמה יעבור טיגון שווה, אנחנו צריכים לחתוך אותו. כך אנחנו מגדילים את שטח הפנים ואת החשיפה של יותר מגיבים לתגובה. טמפרטורה היא גורם משמעותי ביותר בקצב תגובה. טמפרטורה היא מדד לאנרגיה הקינטית של החלקיקים. ככל שהטמפרטורה גבוהה יותר, כך החלקיקים זזים מהר יותר. אבל האם לכל החלקיקים יש את אותה אנרגיה? נסתכל על כוס התה הזו. זה תה רותח. כולנו יודעים שלא מומלץ לשתות עם קש מאמצע הכוס. שם הטמפרטורה הכי גבוהה. אנחנו שותים מהקצה. שם הטמפרטורה נמוכה יותר.
כלומר, בתגובה כימית לא לכל המולקולות יש את אותה אנרגיה. יש מולקולות עם יותר אנרגיה ומולקולות עם פחות אנרגיה. רק מולקולות שיש להן מספיק אנרגיה, כלומר את אנרגיית השיפול, יוכלו ליצור תצמיד משופעל והתנגשות פוריה, כזו שמביאה אותנו לתוצר. אם נעלה את הטמפרטורה, יתרחשו שני דברים. הראשון, החלקיקים זזים מהר יותר, ואז רק הגיוני שיהיו יותר פגישות, יותר התנגשויות בפרק זמן מסוים. ואם יש יותר התנגשויות, אז גם יש יותר התנגשויות פוריות. אבל העלאת הטמפרטורה גורמת לכך שלכל חלקיק תהיה קצת יותר אנרגיה, או הרבה יותר אנרגיה, תלוי כמה העלינו. ואז בעצם יש יותר מולקולות שיש להן את אנרגיית השיפול, ולכן הסיכוי שההתנגשות תהיה פוריה גדול יותר. וכך נקבל יותר תוצר באותו פרק זמן. הדרך האחרונה להגברת קצב התגובה היא הוספה של זרז. זרז הוא חומר שמאפשר לתגובה להתרחש במנגנון אחר. בדרך כלל הזרז לא לוקח חלק פעיל בתגובה, אבל הוא כן יוצר תצמיד משופעל עם אנרגיית שיפול נמוכה יותר. נסתכל על הגרף שאנחנו כבר מכירים. זוהי אנרגיית השיפול ללא זרז. הוספה של זרז גורמת ליצירת תצמיד משופעל עם אנרגיה נמוכה יותר. ושימו לב, עכשיו יותר מולקולות של המגיבים יש להם את אנרגיית השיפול והן יכולות לעבור את התגובה. כלומר נקבל יותר התנגשויות פוריות באותה יחידת זמן, וקצב התגובה גדל. אז הנה, עכשיו אנחנו יודעים איך להגדיל את קצב התגובה. רק כדאי לשים לב שדברים לא יוצאים משליטה. יש למישהו סמרטוט?